אנחנו נמצאים כאן בתוך לול ביצים, לול של מטילות, ואנשים בכלל לא יודעים, הם לא יודעים שמדובר באחד המזונות המזוהמים ביותר שקיימים היום בשוק. ואיך הוא לא יהיה מזוהם? תראו את התנאים, תראו מה הולך פה. מעבר לצער הגדול בבעלי חיים, אנחנו יכולים לראות קורי עכביש, גופות, תרנגולות במצב גופני ירוד לחלוטין. לא מספרים לכם שהלולים האלה נגועים במחלות וזיהומים קשים מאוד. לא מגלים לכם כי הדבר הזה, בריאות הציבור, נמצא בתוך הידיים של משרד החקלאות. צריך לשנות את זה, והגיע הזמן שהציבור ידע את האמת, ומגיע להן שמישהו יספר את סיפורן.